אתם רואים את הילד הזה בדיסקורד, אז תדעו שאנחנו עכשיו נראה לכם שהוא סקאמר או לא. טוב, בינתיים אנחנו עושים פריז לשנייה, נראה לכם את המשחק. הנה הוא עכשיו נכנס. אוקיי, שנייה. חברים, אז הנה הוא התחיל שיתוף, ועכשיו בוא נראה אם הוא סקאמר או לא. אנחנו מביאים לך את טוטו סאור. טוטו סאור קריסמס. סבבה, יאללה, בוא. תוריד את זה למטה. תוריד את זה למטה, אבל תוריד את הקולקה. לא. כן, אתה לא ביוטספוט. לוקחים ביחד, נכון? נכון. אוקיי, יאללה. תפתח. אני פותח את הבייס. אוקיי, יאללה. חכה. חכה. רגע. אוקיי. חכה. כן, אני אומר 3, 4 ו3, 4 טוטו סהור. אתה לא סקאמר, אתה לג'יט. אני יודע. אוקיי, תדעו, הילד הזה לג'יט. אם אתם רוצים לעשות אפשר את... אולי אפשר משהו כי הייתי לג'יט. מה זה הדבר הזה? מה? רוצה אולי עוד איזה טרייד? אחי, לא. יש מצב אולי שאתם מבינים